שלום, בוקר טוב לכולם, תודה רבה. לגמישות שלכם, היום אנחנו ברשותכם נעסוק לא בפרשת השבוע, כי כבר הספקנו לעסוק בזה בכמה הזדמנויות. נעסוק בעניין אחר, אולי שאף פעם לא עסקנו בו, וזה מצוות אהבת השם. כל בחור בישיבה, כל אדם מעם ישראל מכיר את המושג יהרג ובל יעבור, שיש ג' עבירות שעליהם הצטווינו ביהרג ובל יעבור, נכון? גילוי עריות, שיחות דמים ועבודה זרה. כן, אבל מי שיודע מה המקור לאיסור גילוי עריות, שיחות דמים ועבודה זרה, מאיפה לומדים בתורה, איפה כתוב בתורה שאסור, כן, שיחות דמים מביהרג ובל יעבור. אז זהו, שזה לא כתוב בתורה כידוע, הגמרא אומרת, סברה למה לקרא, מהי חזית לדמה דידך סומא כתפי, דילמה דמה דידהו סומא כתפי. שנקרא בלשוננו, מי אמר שאדם שלך יותר אדום מאדם של השני. זאת אומרת, אין פסוק כזה, זה פשוט סברה, שאם אתה צריך או להרוג או להיהרג, תיהרג, כי האדם שלך לא יותר אדום מאדם שלו. אין לך יותר זכות לחיות מאשר לאדם השני. אבל זאת אומרת הגמרא, קרא למה לסברה. אז שפיכות דמים לא נכתב בתורה שיש בזה דין יהרג ובל יעבור. כנ"ל גילוי עריות. גילוי עריות גם שם הגמרא, מסכת פסחים בדף כ"ד וגם בסנהדרין, לומדת מהפסוק שנאמר על אינוס, כי כאשר יקום איש על רעהו, על רעהו, כן הדבר הזה. שישווה כתוב, גילוי עריות, לרצח. זאת אומרת, הגמרא, כמו שברצח יש סברה של תהרג ואל תהרוג, תהרג ואל תהרוג, אז התורה מלמדת שאותו דבר זה גילוי עריות. אז גם בגילוי עריות יש דין כזה. בסדר? זה פעם שנייה, שזה לא כתוב בתורה, אלא זה סברה. ועבודה זרה, הגמרא אומרת, כן, אבל עבודה זרה, איפה כתוב, זה עיר שלמה, איפה כתוב שאם אדם אומרים לו תעשו עבודה זרה, ואם לא תיהרג, מה? לא, הגמרא אומרת, זה כבר הדין, זה כבר מול דברים נוספים, מול בית דין וכדומה, אומרת הגמרא, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבך ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך, זאת אומרת, אפילו במחיר של מוות, אסור לך לבגוד בקדוש ברוך הוא עם עבודה זרה. זאת אומרת, בוא נשים לב רגע, זה לא שיש דין יהרג ובל יעבור על עבודה זרה, אלא יש דין יהרג ובל יעבור על אהבת השם. המבחן, אם אני אוהב את השם או לא, מתבטא בעבודה זרה. יוצא מפה דבר מאוד מעניין, שהמצווה היחידה בתורה שכתוב עליה יהרג ובל יעבור לפי הגמרא זה ואהבת השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, שבכל נפשך זה אפילו נוטל את נפשך. זה המקור היחיד שהתורה מתייחסת ואומרת שיש מצווה כזאת של יהרג ובל יעבור, זה על מצוות אהבת השם. אנחנו יודעים שכל התורה כולה נדחית מפני ספק פיקוח נפש. רק פעם אחת בתורה כתוב, אפילו נוטל את נפשך, על אהבת השם. אז רואים שמצוות אהבת השם היא מצווה מאוד מאוד יסודית, מאוד חמורה, מאוד משמעותית, מאוד עקרונית. זה גם הגיוני שהיא מצווה מאוד עקרונית. זאת ועוד, אנחנו יודעים שמצוות אהבת השם היא אחת משש המצוות התמידיות. זאת אומרת שיש, אין להם זמן. אין גם סיטואציה שפטורים ממנה, כן? כתוב, ואהבת השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אז כתוב, שבתך ביתך ולכתך בדרך ושוכבך ובקומך. לא מספיק שזה ביום ובלילה ובבית ובחוץ לבית, זה גם כשרתם לא תל ידיך ולטפות בין עיניך וכתבתם למסות ביתך וישעריך. זאת אומרת, מצוות אהבת השם היא מצווה שהתורה מצווה אותנו בכל המערכות החיים, בכל הזמנים,
בכל האירועים, עד כדי מסירות נפש. זה, עד עכשיו לא חידשתי שום דבר. רק חידלתי. ואם זה נכון, אז צריך לשאול פה שתי שאלות מרכזיות בסוגיה הזאת, נכון? שאלה אחת, יסודית, במצוות אהבת השם. מה היא? מה היא? מה השאלה המתעוררת שמצווים אותך לאהוב את הקדוש ברוך? א', שאלה, אתה מצווה אותי לשמור שבת, אני יודע, יש לה מיטה טובת מלאכה, סוכה, אני יודע מה הגובה. מה זה מצוות אהבת השם? מה, לקום כל בוקר להגיד, ענה בחיבק, מה? מה זה מצוות השם? לקרוא קריאת שמה? זה מצוות קריאת שמה. אז במה בא ידי מצוות אהבת השם? זה דבר ראשון. מה הגדרים? דבר שני, יותר יסודי. נו, מה הקושי הגדול במצווה כמו אהבת השם? שאיך מצווים על אהבה. יש סיכוי שאני אגיד לכם, תשמע, תאהב אותה? תאהב חסה? מה? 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 לא רוצה. הדעת, זה יעזור. אתה אומר, יש, אז המצווה היא לא לאהוב את השם, המצווה היא לעבוד על זה. זה המצווה. בסדר, אז זה התוצאה. מה הציווי? אתה אומר, הציווי הוא לא לאהוב את השם, הציווי הוא ללמוד, אתה צודק, חלק מהפרשנים ככה אומרים. אבל זה כבר תשובה, זאת אומרת, נכון? זה כבר, כאילו, יש פה קושי. איך מצווים אותי? לא אוהב. לא מתחבר, מה שנקרא. זה יעזור, הנה, עגבנייה, תחבר אליה. לא עוזר, לא... זה שאלה. תמיד שיש מצוות על אמונה, על השקפה, כמו לא תחמוד, דיברנו על זה, כמו עבדה לך כמוך. מצוות שבלב. קשה מאוד. תפילה אני מבין, אני צריך להתפלל. כתוב, תפלל בכוונה. נו, אבל תפלל. אם הצלחת בכוונה, אז הצלחת, אבל... אז יש פה שתי שאלות מרכזיות. אחד, איך מצלמים על הלב? ב', מה זה בכלל מצלות אהבת השם? בפועל, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה מדובר? טוב? שתי שאלות. חז"ל, מהלך כל הדורות, ניסו להתמודד עם השאלות הללו. נראה במהירות כמה נקודות, כמה ניסיונות של חז"ל, מהלך הדורות, וננסה להתחבר אל המהלך הכללי. אבל לפני כן נראה את הזוהר הקדוש. רק שתבין כמה דברים משמעותיים. הזוהר כותב על פסוק, "אהבת השם אלוקיך", אומר הזוהר, "דבאי ברנש להתקשרה ברחמותי", שצריך אדם להתקשר לקדוש ברוך הוא באהבה עליונה. "דכל פולחנה הילאה, דבאי ברנש למיפלח לקודשא בריחו, באי דיפלח בריחים". כלומר, מה הכוונה? שכל עבודה שצריך האדם לעבוד את הקדוש ברוך הוא, צריך שהוא יעבוד מתוך אהבה. שימו לב, כבר הזוהר עונה לנו בעקיפין, שאחת השאלות שאלנו, מה המשמעות של מצוות אהבת השם? לעשות את הדברים שאנחנו מצווים מתוך אהבה. זאת אומרת, מצוות אהבת השם היא מצווה תשתיתית, יסודית, של הגישה לכל מערכת המצוות. היא לא מצווה לאהוב את השם, בפני עצמה, כי אולי באמת אין לזה תרגום מעשי, אומר הזוהר, המצווה היא לעשות את המעשי מתוך אהבה. זה עדיין לא פותר את הבעיה, כן? כי עדיין זה לא פותר איך מצווים על הלב. אבל אומר הזוהר, תשמע, זה לא מצווה על אהבה, כי אין, כאילו, מה זה אהבה? מצווה לעשות דברים מתוך אהבה. אוקיי. דלית לך פולחנה כמו רחימותא דקודשא בריחו, שאין עבודה חשובה כמו העבודה הזאת שנקראת אהבת השם. רבי אבא אמר, הני מילי, כלומר, פסוקי ואהבת לשם לוקחת בכל לבבך, כללה דאורייתא אינון. זה כלל כל התורה כולה. בגיל עשר אמירן דאורייתא אחא איתקלילן ואהו כמו החברי. שאפשר לראות בכל פסוקי ואהבת, פרשת ואהבת, את כל עשרת הדיברות, ורבנן, חברים, הסבירו איפה בכל המילים נמצאים שם עשרת הדיברות. ותח הזה בואו ראה, לית לך מילי דחליבותא קמי קודשא בריחו, כמאן דרכים לקדקיות.
שאין לך דבר חביב מלפני הקדוש ברוך הוא כמו מי שאוהב אותו כראוי. עכשיו שגם הזוהר מבין שגם מול ריבונו של עולם אין עבודה יותר חשובה בעבודת אהבת השם. עכשיו אני אשאל שאלה לא פרי, כל כך חשוב, מסירות נפש. הזוהר מעריך בחשיבות, ראינו שזה בכל מבחר וכל השכה ועודך. כמה דקות הקדשתם אתמול לסוגיה הזאת של אהבת השם? יש פה שתיקה כזאת ברורה, חשיבה. יש פה שתיקה, כמה דקות השקעתם פה? כתוב בעצם, וכל לבבך וכל נפשך וכל מודיך ובשבתך בביתך ובחתך בדרך ושבורך ובקומך וכשתנות על ידיך, שכל פינה ופינה מהיום שלך אמורים להיות עסוקים באהבת השם. כמה דקות עשינו? אם אנחנו צדיקים, אז נתנו, השקענו בזה כמה דקות. זה מה שאני מדוד את זה. אז אני רוצה... מה? לא, זה אהבה שלי. לא, ממש אפשרתם לדוד אהבה שלי למישהו. אז אתה אומר עוד, אתה אומר עוד קושייה. בעצם, איך זה בא לידי ביטוי? דווקא כן אפשר למדוד אהבה. איך מודדים אהבה? כן. בעל אוהב את אשתו. ומה זה בא לידי ביטוי? מה? עוד לפני. הכי פשוט. הכי טבעי. דואג לה, עושה מה שמבקשת. כשאתה אוהב חבר. אני מדבר עכשיו שזה בא מתוך אהבה. בסדר? כשאדם אוהב את החבר שלו, תכף נראה חלק מהפרשנים, כשאדם אוהב את החבר שלו, יש לזה ביטויים מעשיים. הוא אוהב את מה שהשני אוהב, הוא משתדל לדאוג לו, אכפת לו, כן? יש לזה ביטויים מעשיים, כן? עכשיו, ברור שכל המצוות וכולי אנחנו עושים, כי אנחנו מצווים לפני הקדוש ברוך הוא, אבל בואו נחשוב רגע בכנות, כמה אנחנו משקיעים בזה. כנראה שפחות ממה שצריך להיות. ולמה? אני חושב שבאמת אחת הבעיות היא שאנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה. כאילו, אנחנו עוד מעט מגיעים לשבת, כן? עוד כ-48 שעות. אין לנו בעיה עם שבת. אנחנו יודעים מה שבת דורשת מאיתנו. מקווה, מקלחת, ספורת, ציפורניים, בגדים, קבלת שבת. אנחנו מסודרים. מישהו דפק? כן? אנחנו מאורגנים כאילו בעניין הזה. אז בוא נראה איך רש"י התמודד, וזה נפלא מאוד, כי אחרי שראינו את הזוהר הקדוש אפשר להבין, אולי, לא יודע להגיד אם זה מקורו של רש"י, אבל פתאום רש"י בוהק באור חדש, ואהבת, אומר רש"י, עשה דבריו מאהבה. אינו דומה, עושה מאהבה, לא עושה מירה. כן, רש"י קצת כמו הזוהר, ואהבת זה לא ציווי על איזה עולם רגשי כזה, אלא ציווי, לא, זה כן עולם רגשי, אבל זה עולם רגשי לא מול הקדוש ברוך הוא, אלא זה ציווי, ציווי כללי, כמו קדושים תהיו, שאת כל מה שאתה עושה, תעשה מאהבה. שוב, זה ניסיון כזה קצת לעקוף את השאלה, מה זה אומר ואהבת, אבל זה לא פותר את הבעיה שאיך מצבים על הלב. זה אומר, אין לי מה לעשות עם ואהבת במובן הרגשי, אז לעשות על המצוות רק בקרא לזה במהות של אהבה, תהיה מכוונן לתדר של אהבה, אבל עדיין זה לא פותר לי את הבעיה. רבי יוסף בחור שור מבעלי התוספות המאה ה-12 בצרפת, פרשן שמאוד חשוב להכיר אותו באופן כללי, כי הוא יש לו פירושים מאוד מאוד מעניינים ומרתקים, גם פסיכולוגים וגם הם על גבול המדעי. שווה למצוא זמן לעבור על הפירושים שלו, לפחות על... כי זה באמת ככה, יש לו כל מיני פירושים מקוריים. טוב שאני אתן לכם... רבי יוסף בחור שור. הפירוש שלו נקרא בחור שור. אבל השם זה רבי יוסף בחור שור, מבעלי התוספות במאה ה-12 בצרפת בפרובנס. אתן לכם דוגמה לפירוש מקורי. הרבה פירושים שלו מאוד מאוד מקוריים, לא כתובים בשום מקום אחר, וגם נוטים לכל מיני דברים שפחות רגילים אליהם, כמו פסיכולוגיה ומדע וכו', וגם מציאות, ריאליה. נניח בסיפור עם יעקב, רחל ולאה,
אז כתוב, והנה לאה רכות, והנה רחל באה עם הצאן, והנה לאה רכות. מה הקשר? אז הוא אומר ככה, יש פה שאלה בפסוק, סוף כל סוף לאה היא הבכורה. והמצופה, שאם יש לך שתי בנות שעובדות במשק שלך, ואתה רוצה לשלוח מישהי עם הצאן, אז מי אתה תשלח? לטבע הדברים את הבכורה, נכון? אז הוא אומר, וזה מה שכתוב, שהנה רחל באה עם הצאן, הנה לאה רכות, לאה היו בעיות בעיניים. לא משנה אם זה בגלל הדמעות שהיא בכתה, המדרש אומר שהיא ידעה שהיא אמורה להיות בחלקו של עשיו, לא משנה. אבל היה לה בעיות בעיניים. והעיניים שלה היו קלקלות כאלה, ולצאת החוצה עם כל הסופות חול יעשה לה נזק, דלקות עיניים. אז בא הפסוק ואומר, תדע לך, רחל בא עם הצאן, כי לאה לא יכולה לצאת החוצה. יש לה בעיות בעיניים. זה ככה הוא מחבר את הדברים. בכל מקרה, הוא, כשהוא מדבר על בכל לבבך, אז הוא כבר נותן לו איזה מבט יותר על עצם מצוות האהבה. הוא אומר ככה, בכל לבבך, שתיתן כל מחשבות לבבך על אהבתו, על אהבתך. ולא יחלקו רעיוני ליבך לשני חלקים. כאדם שאוהב אדם אחד ונותן על אדם אחר מחשבתו. ואין כל מחשבתו על האחד. וכן הוא אומר על אורחי מלחמה בלא לב ולב, שיש אדם שיש לו שני לבבות על דבר אחד. והמחשבה אחת אומרת, תילחם. מחשבה אחרת אומרת, לא תילחם. כאדם שאומר, אעשה או לא לעשה. אבל אלו הגיבורים, כל מחשבתם נתונה להילחם. וכן כאן, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, תקע לבבך לאהבתו. כמו שהוא אלוהיך, שנתייחד עליך ולא על אומה אחרת. כך אתה תתייחד בכל לבבך לאהבתו. לא תערב שום מחשבה בלבך שתרחיק אהבתו מלבך. זאת אומרת, אומר רבי יוסף חור שור, הציווי ואהבת הוא ציווי על הדבר עצמו, לא כמו שרש"י מסביר, לעשות את המצוות מאהבה. אלא יש פה ציווי, יש פה עשה וגם איזה סוג של אותה עשה, שאומר תדע לך, כמו שמתבטא המכתב מאליהו הרב דסלר בחלק ה' בעמוד 83, תסתכלו שם, זה דברים שגם רבי מלאכה כותב בצורה אחרת כזאת או אחרת, אדם יש לו מקום בלב לאהבה אחת, למחשבה אחת. אז יש פה ציווי ואהבת, תתעסק רק באהבת השם. וכל מה שיחליש את אהבת השם שלך, תזרוק לך את זה מהראש. למה? כי אז אתה יוצא בן אדם שעומד פרצוף כזה, כמו באימוג'י, בוואטסאפ כזה, פרצוף ככה, לא יודע, לא יודע, ככה. אתה לא בשר, לא חלב. יש ציווי ואהבת, תהיה נחוש, תהיה החלטי, כמו שהוא אלוהיך. ואהבת את השם אלוקיך, כן, הוא לומד את זה מהפסוק, ואהבת את השם אלוקיך, כמו שהשם הוא האלוקים שלך, ולא של שום אומה אחרת, הוא עזב את כולם והתעסק בך, גם אתה תתעסק רק בו. מה עם אהבת עם ישראל? אהבת ארץ ישראל? בוא נראה שנייה, אהבת המשפחה, האישה, הילדים, על מה אתה מדבר? אלא שבעומק הדבר, הוא לא מתכוון לא לאהוב את האחרים. רק ששורש כל האהבות תהיה אהבת השם. אומר את זה דבר נפלא, מרן הרב, במידות הראיה. אומר, אתה יכול מאחוריך, מעמודה השנייה, מהדלת, למטה עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, זה מוסר אביך מידות הראיה. או שזה עוד אחד למטה. המשיעה אין שם, אבל זה בכרך קטן כזה. מידות הרעי מוסר אביך, כן. הוצאה ישנה. אתה מוצא את זה? יש לך? כן, שכוייך. מידת האהבה ומידות הרעי, זה הוצאה שאין היום אותה, זה הוצאה מלפני תרפפו. זה הוספת שאין את זה בשביל? יש פה, יש שינויים ב... שינויים מינורים, אבל יש, כן. שינויים מינורים. אי אפשר שלא לאהוב את השם. מה זה אי אפשר שלא לאהוב את השם? בוא אני אראה לך כמה אנשים ברחוב שזה עובד להם. כן. ואי אפשר שלא יצמיח כוח אהבה מתוקה ומוכרחת זאת צמח מעשי. שאי אפשר שלא לאהוב את התורה ומצוות.
אי אפשר שלא אוהב את השם, את הצדק. כן, אהבת השם היא שורש של כל האהבות. אני אוהב את אשתי, מכוח זה שאני אוהב את השם. אני אוהב את הילדים שלי, מכוח זה שאני אוהב את השם. זה סעיפים, זה ענפים. אבל אם זה עומד בסתירה אחד מול השני, אז כל החיים שלי אני כאילו יהיה בסתירה. אומר רבי יוסף חורשור, זו מצווה מאוד שורשית, שהמטרה שלה והמגמה שלה והציווי שלה זה להוציא ממנה את כל הענפים של כל המציאות. איך? תכף נבין. אבל זה הציווי. אין בעולם משהו חוץ מאהבת השם. אבל זה השורש להכל. זה לא שאין שום דבר חוץ מאהבת השם. יש מלא דברים. אבל הם יונקים את הכוח מאהבת השם. בוא נמשיך מה שהוא אומר. הוא ממשיך באותו כיוון. ובכל נפשך, שתהיה כל אהבת נפשך על אהבתו. שתהיה לך תאוות נפש באהבתו. אתה תתאווה לאהבת השם. וזה תתאווה. ובכל מאודיך, שתקנה אהבתו בכל מאודיך, שיהיו יציאותיך לקנות אהבתו. כל מה שאתה מוציא, כל הכסף שאתה מוציא, זה לקנות אהבתו של השם. זאת אומרת שאתה תקנה בלבך את אהבת השם. זאת אומרת, אתה בונה עכשיו תקציב משפחתי, מה שורש התקציב? מה מקרב אותי לאהבת השם? מה מקרב את המשפחה שלי לאהבת השם? מה מקרב את העולם לאהבת השם? לפי זה אני אחליט. בסדר? אז פה כבר יש, בעצם נגיד, ואהבת, זה ציווי על ממוקד. תהיה ממוקד. הכל נובע מאהבת השם. ועוד לא הסברנו איך מצווים על הרגש, ואיך מגיעים למקום הזה, ואיך מגיעים למקום הזה שאי אפשר שלא לאהוב את השם. שזה, אנחנו רק לפני כן נראה את דברים של רבי שמשון רפאל הירש כותב. רבי שמשון רפאל הירש משווה בין שני הפסוקים, שמה ישראל, הפסוק שאחרא ואהבת את השם לוקחה, שכידוע, מצוות צריכות כוונה, זה דין בדבר הזה, ואם אומרים שמה ישראל בלי כוונה, זה צריך לחזור, זה לא יוצא מדי חובה. ויש מה דאמר שגם בוואהבת, זה גם מצווה, זה גם הדאורייתא של צריכות כוונה. אומר רב שמשון רפאל הירש ככה, בשמה ישראל השם קרוי אלוקינו. מה ישראל? השם אלוקינו. מה זה השם אלוקינו? הוא השם המתגלה כאל לכלל אומתנו. זאת אומרת, אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא דרך זה שהוא השם של האומה. ואהבת, פונה אל כל יחיד, ומראה לו את השם כאלוקיו שלו. ואהבת השם אלוקיך. זה לא השם אלוקינו, השם אלוקיך. הוא השם אלוקיך, הנושא אותך בייחוד בכל מערכי חייך, ומבקש להדריך אותך בכל מעשה חייך. השם נותן דעתו לכל יחיד, ומשגיח עליו באהבתו ובהנהגתו. ועליך להגות בהשם כמישהו אלוהיך. ציווי ואהבת את השם, זה השם אלוקיך. עליך לזכור את השם כפי שהוא לך בעבר, בהווה ובעתיד. ורק כך תמלא אהבתו את ליבך. אתה שואל איך אפשר לאהוב את השם. תשובה, באמת, אם זה השם אלוקינו, זה לא תגיע לבאהבת. אם זה השם כללי כזה, אמורפי, שהוא אל מוציאנו ממצרים, תנו את התורה וכו' וכו', זה משהו מאוד כללי, אני וכל החבר'ה, לא תגיע לבאהבת. רוצה להגיע לבאהבת, זה השם לוקחה. זה השם כמו שאתה מכיר אותו. כמו שאתה מזהה אותו בחיים שלך. זה הסיפור הפרטי שלך והקשר הפרטי שלך עם ריבונו של עולם. יש פה ציווי למפגש אינטימי בינך לבין הקדוש ברוך. הכי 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 אישי. הכי אישי כמו שהשם מגלה לך. כל אחד מאיתנו הרי כידוע יש לו ציור אחר של ריבונו של עולם. מספר האנשים שיושבים בחדר, יש לו ציור אחר. טוב, לא טוב, אני בכלל לא יודע. כן, כמו שפעם הרב פוק אמר למישהו, בשם שלך גם אני לא מאמין. ובדרך כלל זה גם נובע מאיך אני פגשתי את המציאות. אם אני חייתי חיים מלאי מעדנים וממתקים, אז השם אלוקינו
הוא, סליחה על הביטוי, הוא סנטה קלאוס בתפיסה שלי. וחליל האדם שהחיים שיחקו איתו בנחום תקום, אז השם הוא איזה קלגס, איזה משמר הגבול. זה גם קשור בסוף, כן, הרבה זה קשור לדמות האב והאם. אבל פה יש ציווי שאומר, אתה רוצה להצליח את זה, אתה חייב לפגוש את הקדוש ברוך הוא שנפגש, שנמצא אצלך, ואותו לאהוב, כפי שהוא בעבר בעובר ועתיד. ועדיין, זה לא מספיק, יש עוד מה להאריך, אבל זה לא מספיק. אז נראה את, את הדברים שבעל התניא כותב בליקוטי אמרים, בפרק מ"ו, שבעצם פרק מ"ו. התניא מקדיש פרק שלם לשאלה הזאת, לסוגיה הזאת. בדרכו של בעל התניא, הוא לא כותב את השאלה, אבל הוא ישר נכנס לתשובה. ויש דרך ישר, אומר בעל התניא, לפני איש שווה לכל נפש. זאת אומרת, אם אתה אדם ישר, והאלוקים עשה את האדם הזאת, ואותו התקלקלת, אז יש דרך ישרה שהיא שווה לכל נפש, היא לא קשורה לכמות לימוד התורה שלך, לא קשורה למגדר שלך, לא קשורה לתהליכים שעברת או לא עברת, זה שווה לכל נפש. וקרוב הדבר מאוד מאוד, לעורר ולהאיר אור אהבה תקועה ומסותרת בליבו, להיות מהירה בתוקף אורה, כאש בוערה בהתגלות ליבו ומוחו, למסור נפשו להשם, וגופו ומאודו, בכל, בכל לב וכל נפש, ומאוד, מעומק דליבה באמת לאמיתו, בפרט בשעת קריאת שמע וברכותיה. אני הולך לספר לך, אומר בעל התניא, מה הדרך הכי פשוטה והישרה לכל אדם ישר, שהוא לא יתעוות, להגיע למדרגה של אהבת השם ברמה שהוא מוכן למסור נפשו. ותזכרו את הדגש, לדרך ישרה שווה לכל נפש. והוא, מה הדרך? אומר בעל התניא, יש חוק טבע. חוק טבע זה אומר שחוק שפועל עליך מעצם היותך בן דמותה. ואתה לא צריך לעשות כלום. כמו חוק טבע, שאתה נושם חמצן ופולט פחמן דו חמצני, גם החוק טבע הזה. מה החוק טבע? כאשר ישים על ליבו מה שאמר הכתוב במשלי, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. פירוש. כמו שכדמות וצורת הפנים, שהאדם מראה במים, כן נראה לו שם במים אותה צורה עצמה, ככה ממש לב האדם הנאמן באהבתו לאיש אחר. הרי אהבה זו מעוררת אהבה בלב חברו אליו, גם כן להיות אוהבים נאמנים זה לזה. זאת אומרת, כשאדם רוצה שמישהו יאהב אותו, הוא צריך לעשות פעולה מאוד פשוטה. לשבת בחדר, וכמו אנטיביוטיקה, 3 פעמים ביום, לחשוב כמה אוהב את השם. עצם העובדה שאתה תחשוב, שאתה אוהב את השם, תחשוב על אהבתך את השני, בלי שהשני אפילו יודע מזה. אומר שלמה המלך, זה יגרום לו לאהוב אותך, בלי שהוא יבין למה. בלי שהוא יבין למה. לכן, אפילו כידוע, יש איסור לא, של, של, של שוחד, חז"ל מגדירים שאיסור של שוחד הוא אפילו אם המשחד לא יודע ששחדו אותו. למה? כי זה עובד. כי זה עובד, כי זה חוק טבע. אגב, יש חוק טבע מאוד פשוט, יותר פשוט מזה ויותר טבעי מזה, שגם מתחולל פה בחדר עכשיו, וזה הפיוק, שזה חוק טבע. שאף על פי שלא יודעים למה מפעקים, כולם יודעים שכשמישהו מפעק, זה מדביק את השני. עד כדי כך, שמי שלא נדבק בזה, מי שלא נדבק בזה, הוא צריך ללכת לאבחון, כי בהגדרה, הוא כנראה סובל מהפרעה אישיותית. זה קליני, מה שאני אומר עכשיו. מי שרואה אנשים מפהקים ולא מפהק, יש לחשוש שהוא סובל מהפרעה קלינית של הפרעה אישיותית. זה החוק. זה החוק, זה המחקרים הרי. לא יודעים למה מפהקים. לא יודעים למה פיוק גורם לאנשים לפהק גם, אבל אומרים הפסיכיאטרים, מי שלא מפהק כשאחרים מפהקים, כדאי לעשות לו אבחון, כי יכול להיות שהוא, יש לו איזו הפרעה אישיותית, שהוא בפוטנציאל רוצח סדרתי שעוד לא יצא אל האור. מה זה אומר הפרעה אישיותית? הפרעה אישיותית. סוציומט, סוציופט, הפרעות אישיותיות חריפות.
למה? אף אחד לא יודע. אבל מחקרים גילו שזה עובד. אז שלמה המלך יודע, כמים פנים ופנים כלב לאדם מאדם. יש איזה מין, בגלל שאנחנו קשורים ומחוברים כל ההוויה, יש לנו השפעה אחד על השני. ההשפעה היא כל כך משמעותית. עד כדי כך, שאפילו שאני לא מראה אהבה לשני. אתה יודע, יכול להגיד, אני אומר למישהו, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, בסוף גם הוא יגיד שהוא אוהב אותי. אומר בעל התניא, זה בכלל לא פועל במישורים האלה. זה עוד לפני המישורים האלה. אתה יושב בחדר וחושב שאתה אוהב את השני, השני ירגיש אהבה אליך בלי להבין. עד כמה? קל וחומר, כשרואה אהבת חברו אליו, אתה לא יכול להישאר אדיש, כשאתה רואה מי שאוהב אותך. והנה, זהו טבע הנהוג במידת כל אדם, אף אם שניהם שווים במעלה. אחת כמה וכמה, אם מלך גדול ורב מראה אהבתו הגדולה והעצומה לאיש אדיוט ונבזה ושפל אנשים ונובל המוטל בהשפעה ויורד אליו ממקום כבודו. עם כל שריו יחדיו, מקימו מרימה משפטו, מכניסו להיכלו היכל המלך. כן, זה ברור. לא נעריך כך, צריכים לסיים אתכם. שזה בנאדם החברו, קל וחומר שהמלך, כן, הרב, גדול הדור, הצדיק, מראה לך אהבה. אתה עכשיו אתה מייחס לחדר שלו בבסלי, הבסלי קם לכבודך. והוא אומר לך, אוי, חיכיתי לך כל השנים כולה, וחבק אותך, אתה נמס, כולך נמס עכשיו. בסדר? אז קל וחומר, המלך החיים לכם. אומר בעל התניא, ציווי ואהבת, הוא ציווי הכי טבעי. מה אתה צריך בשביל לקיים את הציווי הזה? רק שנייה להתאפס על עצמך, ולראות מה ריבונו של עולם, עזב את כל העולם כולו, בשביל להיפגש איתך עם השחרית. זה מספיק. רק זה כבר אמור לתקוע בלבך את אהבתו אליו. נו, אז מה הבעיה? מה הבעיה? שזה דרך ישר. שווה לכל נפש. מה לעשות? שאנחנו קצת התעקמנו בדרך. אתם מבינים? אנחנו רק צריכים לא להיות מקולקלים. וזה מה שלמדנו כבר ביחד באורות הקודש, שדבר שנוטל את טעם החיים מההיגיון העליון, שמרעיל את הנפשות. אם אנחנו נחזור להבין שהחיים זה אהבת השם, החיים זה הקודש. משם יוצאים כל החיים כולם. משם יוצאים כל החיים כולם. זה לא בא להגיד לצמצם, להפך, זה בא להרחיב את כל המציאות. אבל השורש והענף זה אהבת השם. כל הענפים, כל המציאות כולה, מאהבת השם. אם אתה תחדד את המקום הזה, תחזור להיות איש ישר, אז אהבת השם הדבר הכי טבעי בעולם. ואז המצווה הזאת היא לא רק מצווה, היא גם הבטחה. כי הקדוש ברוך הוא לא מצווה משהו שאנחנו לא יכולים לקיים. זו הבטחה שאתה יכול לקיים. והיא גם ברכה עצומה. כי הקדוש ברוך הוא מצווה אותך, זה אומר שהוא יודע שאתה יכול לעשות, אתה יכול לקיים. הוא מצפה ממך, הוא סומך עליך, הוא מאמין בך. זה גם ברכה עצם ואהבת, זה ציווי שמקפל בתוכו ברכה עצומה. אני סומך עליך. אתה ראוי לזה. אתה יכול להיות איתי בתקשורת פנים בפנים. לכן הזוהר אומר שאין עבודה יותר גדולה מעבודה טובת השם. כי היא כוללת את כל המציאות כולה. לא רק במובן המעשי שבגלל זה אני ארוץ להתפלל או לשמור שבת. אלא שכל שורשי החיים כולם ינבעו מהמקום הזה. וזה בונה סולם ערכים. של מה חשוב, מה חשוב יותר. מה שחשוב זה בעצם מה מביא אותי למקום הזה. או כמו שרבי יוסף חורשור אומר, תתמקד. אל תברח, שלא לך בריחות. טוב, אנחנו מכילה. צריך לעצור כי אני חייב לנסוע עכשיו, אבל נמשיך, עזרת השם. בדברים. תודה לכם שוב, שבת שלום וסליחה.